אהלן חברים, שמי פאבל חזנו, בן 31 מבת ים. אני סוחר באמזון כבר למעלה משנה, אני ואשתי, והגענו ממש להישגים ממש מרשימים. לא ציפינו להגיע לזה תוך אפילו שנתיים, כי זה לא ברור מאליו שאנחנו עושים היום למעלה מ-40,000 דולר מחזור מכירות בחודש, עם רווח נקי של עשרות אלפי דולרים בחודש. אבל אתם יודעים, תמיד יש מה ללמוד, יש דברים חדשים שלומדים, ולמשל נושא הפרסום זה נושא תמיד שעניין אותנו תמיד, כי זה נושא שתמיד יש מה ללמוד, תמיד יש דברים חדשים שלומדים, ומי שלא יודע לפרסם נכון באמזון פשוט מבזבז כסף, לא מקבל תוצאות. אז לפני כמה שבועות אני הכרתי את ניר, והוא סיפר לי על הקורס החדש שלו של SPM, Sponsored Product Master. עכשיו בדיוק אני סיימתי שבוע שני של הקורס, יש כבר מתחיל שבוע שלישי, מודל שלישי, ואני יכול להגיד לכם שכבר יש לנו תוצאות, אנחנו התחלנו לבזבז פחות כסף על הקמפיינים, אבל התוצאות שאנחנו מקבלים מהקמפיינים הרבה יותר טובות עכשיו, וכמובן מוקדם עדיין להגיד שכמו שמי שמבין את הנישה הזאת של הקמפיינים באמזון זה לוקח זמן, אבל כבר אחרי שבועיים אני יכול להמליץ לכל אחד שכבר נמצא בשלב המתקדם באמזון לקחת את הקורס הזה, וגם למי שרק מתחיל לקחת את הקורס, שווה כל שקל, באמת ממליץ בחום. אז חברים, חג שמח ובהצלחה באמזון, ביי ביי.